שלום, גם היום אנחנו נקיים שיעור קצר יחסית, רק לא רציתי לבטל אותו, זה לכן העיקר שנלמד ונשמור על רצף, וגם היום אני אפתח, כמו שאני פותח תמיד, רק עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם להתארגן על ספר מלכים, שזו בעצם מטרתו. ספר מלכים מספר שני סיפורים, סיפור מלכי יהודה וסיפור מלכי ישראל. סיפור מלכי יהודה כמובן יישאר לבד אחרי גלות שומרון, אז אנחנו נעסוק רק בסיפור מלכי יהודה. אנחנו נמצאים כרגע בחלק של, בספר מלכים, בלב ובמעבר ממלכים א' למלכים ב', שמרכז הסיפור הוא מלכי ישראל. ואנחנו נמצאים בסוף ימי אחאב. בעצם אנחנו היום קוראים את הסיפור האחרון של ימי אחאב. עכשיו, אחאב, אנחנו כבר, זה שיעור רביעי, אני חושב עליו. זה סיפור של עליות ומרודות. עליות ומרודות, אחאב הוא סוגיה. כי מצד אחד הוא המלך מבית עומרי, שעשה את הרע ביותר בעיני השם, וכשהתחלנו לנהוד בית עומרי, ראינו שמדובר על רצף פעולות ורצף דברים שבעצם בית עומרי מנסה להתנתק מההיסטוריה היהודית, העברית, הקודמת. המעשה הסימבולי ביותר שמדגיש את זה, זה בניית יריחו, שבעצם מבקשת להפקיע את האלוקיות של, של כיבוש הבית, של כיבוש הארץ, על ידי יהושע. ומצד אחד, מצד שני, אנחנו מוצאים יחסים מאוד עמוקים בין אליהו לבין אחאב, וגם בין אלישע לבין אחאב. גם יחסי מריבה, גם יחסי תמיכה, גם יחסים כאלה וגם יחסים כאלה. ואמרנו, בגדול, זה... מה? אחאב או בית עומרי? בעיקר אחאב. בית עומרי, על עומרי, אפשר להגיד אחאב. בית עומרי, כלומר, זה בן של עומרי, כי אמרת אלישע ואחאב. נכון. אני, בדיוק. עומרי זה ראש, זה שושלת עומרי, שהמלך שבו התנ״ך מתרכז זה אחאב. על עומרי הוא כתב מעט מאוד. אוקיי? על אחאב, הוא הדמות המרכזית. והיום אנחנו ראינו בפעם הקודמת, למשל, עד כמה הנביא מסייע לו לנצח את מלך ארם. לעומת זאת, איזו מתקפה בלתי מתפשרת יש של הנבואה על מעשה כרם נבות, ושבזכות, בגלל סיפור כרם נבות, הרי הוא מאבד את המלוכה, ומצד שני חזרה בתשובה. היום אנחנו קוראים את סיפור מותו של אחאב. כן, קודם כל מותו של אחאב, ואז אנחנו סוגרים את הפינה הזאת. עוד קצת על מלכי יהודה, ואז אנחנו נכנסים עדיין לפרקים ארוכים ארוכים שעוסקים במלך ישראל. זה קצת יותר מורכב עוד ננסה להבין איזה מלך ישראל ומה מלך ישראל. כלומר, העיסוק, רק שתבינו, שאנחנו נחזור למלכי בית יהודה במלכים בית באמצע. כן? מדי פעם יש הבלכה של מלך יהודה, כמו היום. אבל העיסוק האינטנסיבי במלכי יהודה יהיה רק מאמצע ספר מלכים בית. ואת הדבר הזה, כרגע, תשומת הלב ניתנת בעיקר למלכי בית ישראל. לפעמים לא ברור למי, אבל על זה נדבר בהמשך. אם כן, פרק כ"ב, פסוק ג', או אמצע פסוק ב'. וישבו שלוש שנים, אין מלחמה בין ארם ובין ישראל. דיברנו על כך בפעם הקודמת, בזה סיימנו בפעם הקודמת, שכנראה מדובר פה מלחמת עולם, קרב קרקר, שמלחמה עצומה, אבל שהתנ"ך מתעלם ממנה, רק רומז אליה כאן. ויהי בשנה השלישית, וירד יהושפט מלך יהודה אל מלך ישראל. כלומר, כאן קורה משהו שעוד לא קרה. והוא העובדה שאנחנו בעצם מכירים את ממלכת שומרון וממלכת יהודה כממלכות מתחרות, כממלכות אויבות, כממלכות נלחמות אחת בשנייה. אני רק אזכיר לכם את אבא של יהושפט, עשה, שהוא היה במלחמה עם מלך ישראל, יהושפט מלך יהודה, עשה מלך יהודה, היה במלחמה עם מלך ישראל, והוא קרא לארם לעזור לו, אם אתם זוכרים, עסקנו בזה הרבה כשלמדנו את ימי עשה, במלחמה כנגד מלך ישראל, ובעצם מאז חלוקת הממלכה, אנחנו נמצאים בקרבות מתמידים שבין ממלכת יהודה וממלכת ישראל. והנה, לראשונה בעצם אפשר לומר, זה גם אחד ההישגים הגדולים של אחאב. לאחאב, אני מזכיר לכם, יש ברית עם אתבל, הישגים בעיניים המדיניות, כן? לא בעיניים הנבואיות.
אחאב בסופו של דבר הוא מלך מאוד מוצלח. הוא מלך מאוד מוצלח, אחאב. יש לו ברית עם את בעל מלך צידוני והוא נושא את ביתו. יש לו ברית עם יהודה, עכשיו אנחנו קוראים. יש אחדות ישראל בתקופתו מאוד גדולה. הוא ברוב המלחמות מנצח. היה אפיזודה מאוד קשה שלמדנו בפעם הקודמת, שמלך הרם מגיע עד שומרון, וגם אז הנביא מוליך אותו לקראת ניצחון גדול. ואני מראש אומר, אבל זה כבר ברמות יותר גבוהות של לימוד תנ"ך, בעצם זו הפעם הראשונה שאנחנו מוצאים בתולדות השגחת השכינה, השראת השכינה, מאברהם אבינו, את התופעה של רשע וטוב לו. בפעם הראשונה. לאורך כל ימי המדבר, לאורך כל ימי השופטים, לאורך שאול ודוד ושלמה וכדומה, לא היה מצב של רשע וטוב לו. התגובה האלוקית הייתה, ואילו כאן אנחנו מתחילים להגיע לשאלות עמוקות מאוד של תורת הגמול, של סיפור מתחיל להסתבך הרבה יותר. צריך לתת על זה את הדעת, אבל אני אומר, זה כבר לימוד תנ"ך לא ברמה יותר גבוהה, אלא בשתי רמות יותר גבוהות. אבל צריך לשים לב לעובדה הזאת רק, שמצד אחד, שדמותו של אחאב מורכבת, הצלחתיו גדולות, מעמדו הרוחני נמוך, הנביא כך, והנביא, סיפור שלהם, רק צריך להכיר את התסיסה ואת את הבעייתיות שיש. אני לא נכנס כרגע להתמודד עם הנושאים עצמם. אם כן, מלך יהודה יורד למלך ישראל ומציע לו ברית. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, הידעתם כי לנו רמות גלעד ואנחנו מחשים מקחת אותם מיד מלך ארם? ויאמר אל יהושפט, תלך עמי למלחמה רמות גלעד? ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, כמוני חמוך כעמי כעמך כסוסי כסוסיך. וואו. זאת אומרת, אולי אחד השיאים לכאורה של, אני מדגיש את המילה לכאורה, של ממלכת אחאב, ברית משותפת עם מלך יהודה להילחם כנגד מלך ארם, אין מה לחשוב על משהו יותר טוב מזה. רק חוליה אחת חסרה פה. והחוליה שחסרה פה, שהיא החוליה שאותה אנחנו מבקשים, היא איפה הנביא. האם הברית הזאת רצויה בני השם? לא רצויה בני השם, מותרת, לא מותרת. בעיקר השאלות הן על יהושפט. יהושפט מלך צדיק, שיורד אל אחאב וקוראת התעוררות. כלומר, את הסיפור הזה צריך לספר גם מנקודת התנועה של יהושפט, וגם מנקודת התנועה של אחאב, כן? כלומר, צריך לספר אותו משני הסיפורים, משני הכיוונים. ואם כן, יהושפט עכשיו מכניס את הנביא. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, דרוש נא כיום את דבר אדוני. ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים כ400 איש. זאת אומרת, יש לו גדודי נביאים, גדודים שהוא הכתיר אותם כנביאים, שהוא הגדיר אותם כנביאים, והוא עושה טקס שאלת הנביא. ויאמר עליהם, האלך על רמות גלעד למלחמה עם אחדל, ויאמרו, עלה ויתן אדוני ביד המלך. 400 נביאים אומרים לו לעלות ביד המלך. לכאורה הכל מושלם. כלל זה יהיה נקוט בידכם, שהכל מושלם סימן שמשהו לא בסדר. אני עשיתי פעם איזושהי עבודה לכוחות ביטחון, לא משנה כרגע, מה ומי וזה, בתחום האתי, לא זה, ואני הייתי משוכנע שהיא מושלמת. והגשתי אותה, את העבודה הזאת, ובאמת הייתי משוכנע שהיא מושלמת, ואז אמר לי מפקד אותו אגף או זה, אמר לי, אצלנו ביחידה אומרים שאם השמיכה מכסה גם את הראש וגם את הרגליים, סימן שזה בלוף. כן? כלומר, משהו מעין זה. עכשיו, מה ההקשר פה? יהושפט, ככה נבואה לא מתקיימת. זה שקר. ש400 איש אומרים אותו הדבר באיזה טקס, זה לא נבואה. נבואה זה מפגש של הנביא עם החזון, עם האמת, כל אחד בשפה שלו, כל אחד בדרמה שלו, כל אחד בלשון חז"ל, אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. כי נביא זה לא מגיה, וזה לא טקס ולא זה, אלא נביא זה מפגש עם דבר השם. עכשיו, כיוון שכל אחד מהנביאים שונה, אז המפגש שלו עם דבר השם שונה. ולכן יהושפט מרגיש שמשהו פה לא בסדר. זה מה שאומר
נכון, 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 גם את זה למדנו, נכון. כלומר, במקום שבו כולם אומרים אותו דבר, אתה יכול להיות בטוח שמשהו לא נכון. אגב, זה נכון גם בפוליטיקה, זה נכון בכל תחום, להבדיל כמובן. אבל זה בוודאי נכון כאשר... ולכן יהושפט מבקש נביא אמיתי. ויאמר יהושפט, האין פה נביא לאדוני עוד ונדרשה מאותו? ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, עוד איש אחד לדרוש את אדוני מאותו. ואני סנתיו, כי לא יתנבא עליי טוב כי אם רע, מי חי ובן אם לא. ויאמר יהושפט, אל יאמר המלך כן. כן, יש פה נביא אחד שהוא תמיד נגדי. עכשיו, אתם שמים לב, אנחנו נעסוק בזה המון במלכים ב' פרק ה'. אז אני לא הולך לעסוק בזה כרגע בהרחבה. כנגיד פרק ה' זה לא רחוק מפה. אבל אתם שמים לב לתפיסת הנבואה, עכשיו אני מבין את תפיסת הנבואה של אחאב. אם הנביא ניבא על אחאב רע, זה סימן ש... שהוא שונא אותו. זה סימן שהוא מדבר, אם הייתי מדבר בשפה של היום, מפוזיציה. זה סימן שהוא לא, זאת אומרת, העולם מתחלק, לא אוהבים אותי, שונאים אותי. ואם הוא, מה? לא היית רשום, אבל למה הוא התכוון את זה? איפה הוא אז אמרתי, נעסוק, במחילה נתאפק את פרקי בספר מלאכים ב', בסדר? כלומר, אני רק אומר כבר, כדי לגרות את המחשבה, תפיסת הנבואה שלהם הייתה שונה. תפיסת הנבואה של אחאב ובכלל הייתה שונה. והיא הייתה שהנביא הוא לא מביא את דבר השם, אלא הנביא מתפעל את דבר השם. זו תפיסה נבואה, אם אני צריך איזשהו דימוי, שוב, אני מקדים את המאוחר, אם אני צריך איזשהו דימוי, כמובן גס, כדי להסביר את תפיסת הנבואה שלהם, אז הנביא הוא מתקין דודי שמש. כלומר, השמש הגדולה היא מקור האנרגיה, בהקבלה הקדוש ברוך הוא. אבל הנביא הוא זה שיודע... להביא אותה, לתחמן אותה, לסדר אותה ועוד כן וכן, ובעצם הנבואה תלויה בנביא. לא שהנביא אומר להשם מה לעשות, אבל הנביא יודע להשתמש בשמש הגדולה הזאת, ולכן אם הוא לא עושה את זה, מה? הוא מקבל את הכלים של הרטוריקה? זה לא רק רטוריקה, זה הרבה יותר מרטוריקה, זה באמת ככה. כלומר, הנביא יכול להוליך את דבר השם לפרקטיקה אחרת. אוקיי? הנביא. זה לא רק שהוא זה, אלא שהוא ממש, הוא זה שיודע מה לעשות, מה לעשות עם האנרגיה הגדולה הזאת. ובתפיסה, כמובן, ואם הוא לא עושה את זה, אם הוא לא עושה את זה לטובת המלך, זו הוכחה שהוא שייך למפלגה השונה, כן? שהוא שמאלני, או משהו שכזה. זה תפיסה, שוב, אני מקדים את המאוחר, זה באמת תפיסת נבואה אחרת. אני רק רוצה להזכיר שבשיעור בהקדמות, יש מחלוקות גם בתוך חכמי ישראל, מהי החוויה הנבואית. ובפעם הקודמת ראינו את החוויה הנבואית כפי שנתאר אותה אברבנאל בהקדמה לירמיהו, ובפעם הבאה אנחנו נראה אותה כפי שמתאר אותה המלבים בהקדמה לירמיהו, כנגד אברבנאל. כלומר, צריך לזכור שיש בהחלט דיון מאוד עמוק בשאלה, מה הנביא מביא מעצמו לנבואה? כן? מה מקומו של הנביא בתוך כל הסיפור? והתפיסה שאחאב מייצג, שהיא התפיסה שלטת אז, היא שהנביא הוא איש המקצוע. ואילו, אנחנו נראה בהמשך, שהנביא כפי שאנחנו רואים אותו, הוא הנביא שמביא דבר השם. זה שני דברים שונים לחלוטין. אוקיי? אז אם כן, יהושפט רוצה את מיכאיו. ויקרא מלך ישראל אל סריס אחד, ואומר, מערה מיכאיו ונמלה. ומלך ישראל ויהושפט מלך יהודה יושבים איש על כיסאו, מלובשים גורן פתח שער שומרון, וכל הנביאים מתאבאים לפניו, כלומר, הטקסים ממשיכים. ויעש לו צדקיה בן כנענה קרני ברזל, ויאמר, כה אמר אדוני, באלה תנגח את הרם עד כלותם, כן? כלומר, ממש עושים פעולות מגיות, שמים קרניים, מראים בזה, וכל הנביאים ניבאים כן לאמור, עלה רמות גלעד והצלח, ונתן אדוני ביד המלך. וזה מה שאחאב הולך לעשות. מה? היא כבר נגמרה, אוקיי? הלאה. והמלאך אשר הלך לקרוא מיכאיו, דיבר אליו לאמור, הננה דברי הנביאים פה אחד, טוב אל המלך. הנה דברך כדבר אחד מהם, ודיברת, טוב? כלומר, כדאי לך, תצטרף למקהלה. כדאי לך.
והנה מיכאיו, הנה אתה רואה את ההבדל, ויאמר מיכאיו, חי אדוני, כי את אשר יאמר אדוני אליי, אותו אדבר. כן? זה בדיוק ה... זה בדיוק, אני אגיד לך רק לסבר את האוזן, במידה מסוימת, שוב, זה דבר, מה שאני אומר עכשיו זה דברים ברמות הרבה יותר גבוהות, אבל במידה מסוימת זה הרבה פעמים גם ויכוח על, על פסיקת ההלכה, הרבה מאוד בין רפורמים וקונסרבטיבים לבינינו. אנחנו, הרבה פעמים אתה מחש, אתה קורא דברים של הרפורמים וקונסרבטיביים, שהם שואלים איך אני יכול לתפעל את ההלכה שהמקורות יתאימו למה שאני חושב. ואילו אנחנו מנסים גם בזהירות לשאול את השאלה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? כן? וזה שתי שאלות שונות. עכשיו, אנחנו לא יכולים לשאול את זה עד הסוף, וגם הם לא הולכים עד הסוף, אני לא רוצה כרגע לנהל את המאבק, אבל זה הבדל מאוד מאוד גדול. האם אתה שואל, האם יש לי דרך להתיר את זה על פי ההלכה? או האם אתה שואל, האם, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אולי אני ככה בדיוק התלבטתי היום עם הרב תמיר, האם יש יו כללי על זה, בגמרא בברכות, דפי עמוד ב' על זה. נראה, אולי, שבוע הבא קצת, גם בהלכה. מה השאלה שאתה שואל, שאתה בא לפסוק הלכה, אוקיי? ואילו מיכה, כאן מבליט את ההבדל. אתם הנביאים מנסים לקבוע לקדוש ברוך הוא מה להגיד. ואני, נביא האמת, מבקש לדעת מה השם אמר. ולכן ההצעה שלך, תלך עם הרוב ותגיד דברים טובים וכדומה, היא לא רלוונטית. אם כן, ויבוא אל המלך, ויאמר המלך אליו, מיכאיו, הנלך אל רמות גלעד למלחמה עם לכדל, ויאמר אליו, עלה והצלח ונתן אדוני ביד המלך. כלומר, שוב, הוא, עכשיו הוא עושה את ההצגה, והוא עושה הצגה, תצאו לי להילחם. אבל יושפט מרגיש שמשהו לא בסדר. ויאמר אליו המלך, עד כמה אני, פעמים אני משביח אשר לא תדבר אליי רק אמת בשם אדוני. תגיד את האמת. לא את המשחק. והנה הנבואה הקשה. ויאמר, ראיתי את כל ישראל נפוצים אל הערים כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר אדוני, לא אדונים לאלה, ישובו איש לביתו בשלום. המלחמה הולכת להיות כישלון מוחלט. אל תצאו למלחמת התקפה, לכו הביתה. מגיב מלך ישראל, ויאמר מלך ישראל אל יושפט, הלא אמרתי אליך, לא יתנבא עליי טוב, כי אם רע. זאת אומרת, אתה רואה? צדקתי. הנביא הזה שונא אותי. ממשיך מיכאיו בן המלה. ויאמר לכן שמע דבר אדוני, ראיתי את אדוני יושב על כיסאו, וכל צבא השמיים עומד עליו מימינו ומשמאלו. ויאמר אדוני, מי יפתת אחאב ויעל ויפול ברמות גלעד. ויאמר, זה אומר בכו, וזה אומר בכו. ויצא הרוח ויעמוד לפני אדוני, ויאמר, אני יפתנו. ויאמר אדוני אליו במה, ויאמר אצא והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו, ויאמר תפתה וגם תאכל צבע סכן. את כל זה, את החזון הזה מספר הנביא מיכאיו בן המלה לאחאב. כל מה שאתה שמעת מכל 400 נביאי השקר זו הטעיה מכוונת של רוח השקר. ואתה הנה נתן אדוני רוח שקר בפי כל נביאיך אלה, ואדוני דיבר עליך רעה. זה רוח שקר. מה זה רוח שקר? לא יודע. תציירו רק כרגע את התמונה. בסדר? יושבים אחאב ויהושפט. 400 נביאים טוענים, אנחנו נביאי האמת. יש לנו נבואה, ובאלה תנגח ואתה תנצח. נביא אחד אומר על כל ה-400 שהם נביאי שקר מוחלטים, שהם חלק ממזימת רוח השקר, השטן, מי שזה לא יהיה, להטעות את אחאב, ושאחאב כרגע, הוא אומר לו נקודת בחירה, אם תצא למלחמה, תמות. שימו לב שיהושפט לא בפוקוס. אם היינו קוראים עכשיו את ספר דברי הימים, המקביל, אז היינו רואים ששם דווקא יהושפט הוא בפוקוס של הסיפור הזה. ועכשיו עימות בין הנביאים עצמם. ויגש צדקיהו ובן כנענה, ויכה את מיכאיו על הלחי. ויאמר, איזה עבר רוח אדוני מאיתי לדבר אותך? כן? ויאמר מיכאיו. אינך רואה ביום ההוא, אשר תבוא חדר בחדר לחבר. אין אפס, זה מילתא דאבידי לגלוי. אבל נראה איך תיגמר המלחמה.
זה הסיפור. בוקה, מבולקה, ספק, למי להקשיב, למה, למו, לזה. ובסופו של דבר בוחר אחאב, וכנראה גם יושפט בעקבותיו, לקבל את הנבואה הטובה מבחינתם, 400 נביאי השקר, הם הצודקים והם כל זה, ולהכניס את מיכאיו לכלא. ויאמר מלך ישראל, קח את מיכאיו והשיבהו אל עמון שר העיר וליואש בן המלך. ואמרת, כה אמר המלך, שימו את זה בית הכלא ואכילו לחם לחץ ומים לחץ, עד בואי ושלום. ואז נגמור חשבון איתו, כן, והיא שקר. כלומר, הוא נכנס למאסר, מאסר בעינוי, וכשאחאב יחזור בשלום לאור מה שאומרים 400 נביאי השקר, אז יהיה ברור מי זה. ואמר מיכאיו, אם שוב תשוב בשלום, לא דיבר אדוני בי. ואמר שימו עמים כולם. כלומר, שמים את הנבואה למבחן. סיפור ענק. באמת סיפור ענק. והיה על מלך ישראל ויושפט מלך יהודה רמות גלעד. ויאמר מלך ישראל אל יושפט, התחפש ובוא במלחמה, ואתה לבש בגדיך. והתחפש מלך ישראל ויבוא במלחמה. כן, כלומר, תסתווה. וגם על ידי כך לא ידעו מי זה מלך ישראל, ותוכל לנהל את המלחמה. מצד שני, ומלך ארם ציווה את שרי הרכב אשר לו 32 לאמור, לא תלחמו את קטון ואת גדול, כי את מלך ישראל לבדו. כלומר, ברגע שאתם תצליחו להרוג את אחאב, המלחמה תוכרע. אז אל תתחילו פה מלחמה כוללת, הרגו את אחאב ונגמר הסיפור. והיא קירות שרי הרכב את יושפט, והם אמרו, אך מלך ישראל הוא, ויסורו עליו להילחם, ויזעק יושפט. יושפט אומר, זה לא, אני לא פה בעסק. סיפור מוזר. והיא קירות שרי הרכב, כי לא מלך ישראל הוא, וישובו מאחריו. ואיש משך בקשת לתומו. ויקט מלך ישראל בין הדבקים ובין השריון. כלומר, מותו של אחאב באמת לא היה תוצאה של איזשהו תכנון של מלך ארם, כי אחאב מחופש, לא יודעים מי המלך. אלא איזה חייל ארמי ירה חץ, החץ פגע בדיוק בין השריון ובין הדבקים, כלומר נכנס של השריון, ואחאב אומר, ויאמר לרכבו, הפוך ידך והוצאני מן המחנה, כי החליתי, הוחליתי. ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלך היה מועמד במרכבה נוכח ארם. משמע מחז"ל שסיפור מותו של אחאב זוכה להערצה גדולה. כדי שלא לרפות את ידם של ישראל, למרות שהוא פצוע פצעי מוות, הוא מועמד מרצונו במרכבה, כדי שלא לרפות ידיים, ועם ישראל ממשיך להילחם. וימות בערב, ויצק דם המכה אל חיק הרחב. ויעבור הרינה במחנה כבוא השמש לאמור, איש אל עירו ואיש אל ארצו. כלומר, המתקפה כנגד רמות גלעד מתפוררת לחלוטין, ובאמת זה סיפור מותו של אחאב. וימות המלך, ויבוא שומרון, ויקברו את המלך בשומרון, וישטוף את הרכב על בריחת שומרון, וילוקו הכלבים את דמו, והזונות רחצו, כי דבר אדוני אשר דיבר. אתם זוכרים, קראנו לפני כמה פרקים, שילוקו בעקבות סיפור כרם נבות. ויתר דברי אחאב וכל אשר עשה, ובית השן אשר בנה, וכל הערים אשר בנה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל, וישכב אחאב עם אבותיו, וימלוך אחזיהו בנו תחתיו. אז בזה אנחנו אוספים, סליחה, עוד לא נפרדים מבית עומרי, כי בינתיים הולך אחזיהו. אנחנו ניפרד מבית עומרי במפורש, כאשר אחזיהו יהרג על ידי יהוא, מלכים ב' פרק ת', כן? סליחה, אתה צודק, סליחה, הטעות שלי, יהורם בן יהושפט, בן אחר, אחיו של יהושפט, של אחזיהו יהרג, כן? ויהושפט, אז עכשיו יש פה קפיצה ליהושפט, אז בואו נדבר קצת על יהושפט. ויהושפט בן עשה מלך על יהודה בשנת 4 לאחאב מלך ישראל. יהושפט בן 35 שנה במולכו, ו-25 שנה מלך בירושלים לשם אמו עזובה בת שלחי. וילך בכל דרך סביב, לא שר ממנו לעשות הישר בני אדוני. אך הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. על כל נושא הבמות נדבר בהמשך. וישלם יהושפט עם מלך ישראל, זה ראינו בסיפור הקודם. ויתר דברי יהושפט וגבורתו אשר עשה, ואשר נלחם, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים ממלכי יהודה. ויתר הקדש אשר נשאר בימי עשה,
אביו ביער מן הארץ. ומלך, אין באדום ניצב מלך. יהושפט עשה אוניות תרשיש, ללכת אופיר על הזהב ולא הלך, כי נשברו אוניות בעציון גבר. כלומר, סיפור לא כל כך ברור, אז אמר החזיהו ונחאב אל יהושפט, ילכו עבדיים עבדיך באוניות, ולא עבה יהושפט, גם כן סיפור לא ברור. וישכב יהושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו, בעיר דוד אביו, וימלוך יורם בנו תחתיו. אם כן, כרגע, שני המלכים שמולכים בממלכת יהודה בישראל, הם שני הבנים של הגיבורים של הסיפור הקודם, כן? יהושפט ואחאב, ושניהם כרגע מולכים. אם אתם שמים לב, ספר מלכים לא מתרכז ביהושפט. בפרקים המקבילים בספר דברי הימים, אחאב כמעט לא מוזכר. הם עוסקים בעיקר ביהושפט, כי מה זה הסיפור הזה? שיהושפט קורת ברית עם אחאב, נגד רצון הנביא. בסופו של דבר, יהושפט הצדיק עולה למלחמה ברמות הגלעד, למרות שמיכאי ובן נמלה אמר, לא. וכן הלאה, כן? כלומר, זה, יש בו סיפור, וגם הפסוקים עכשיו שקראנו, אי נכונות לעשות הסכם כלכלי, כן נכונות לעשות כלכלי, ללכת לציון גבר, לא בדיוק ברור כל הסיפור הזה. אבל בסופו, יש לנו הרבה מה ללמוד מנקודת המבט של יהושפט. אבל בעצם בית עומרי כרגע עדיין יש מלוכה די משמעותית, אלא שהסיפור שאנחנו בעצם נתחיל מהפעם הבאה, בואו נתחיל לפחות את הפרומו שלו, פסוק כ"ב. אחזיהו בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת 17 ליהושפט מלך יהודה. וימלוך על ישראל שנתיים. והיה עשרה בעיני אדוני, וילך בדרך אביו ובדרך אמו ובדרך ירובעם בנבט אשר חטית ישראל, כלומר, ממלכת שומרון ממשיכה ללכת בדרך הרעה, ויעבוד את הבעל וישתחווה לו, ויחאס את אדוני אלוהי ישראל בכל אשר עשה אביו, ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב, כלומר, ממלכת אחאב מתפוררת, הישגי אחאב מתפוררים, ויפול אחזיה בעד הסבכה בעלייתו אשר בשומרון, ויחל, וישלח מלאכים, ויאמר עליהם, לכו דרשו בבעל זבוב אלוהי עקרון, אם אחיה מחולי זה. וואו. כלומר, ברור לו שיש כוח רוחני אלוהי מאחורי העובדה שהוא נופל, והוא לא יודע אם הוא יחיה או לא יחיה, אבל הכוח האלוהי הזה איננו הקדוש ברוך הוא, איננו ריבונו של עולם, אלא הוא הולך לשאול את בעל זבוב, אלוהי עקרון. זאת אומרת, בעצם אנחנו מגיעים פה אולי לאחד ה... אני לא יודע אם מותר להגיד בעברית, שיאי השפל. כן? כלומר, אבל אחד מנקודת השפל הנמוכות ביותר של ממלכת בית אחאב, שמעבר לכל... אני מדבר בתחום האמוני, קודם כל יש בעיות עם כרם נבות וכל זה, זה כמובן במקום הראשון. אבל בחילול השם הגדול, שכאשר הם מחפשים את המענה, את המסתתר מאחורי המציאות וחוליו הקשה של החזיה, אז הכתובת שלהם היא לכיוון בעל זבוב אלוהי עקרון, והיא לא להשם אלוקי ישראל. זה בעצם גט קריטות שבין זה לבין זה, בין הממלכת בית עומרי, ובעצם אנחנו נראה את ה... דברים החריפים שנאמרים כלפיה, אבל אנחנו כאן צריכים להיכנס לפרשייה של אליהו, אז בעזרת השם את כל זה אנחנו נראה בפעם הבאה. זהו, אז לפחות למדנו שיעור קצר אחד, אבל סיפור חזק. כל טוב, להתראות.